בעזרת השם, הכל תלוי כמה נספיק, כן? אבל אנחנו נשתדל, ברוך הבא. אנחנו נשתדל כמה שנוכל, אנחנו ננגן היום אולב נאבק, כתבתי אותו לכבוד האירוע. אולב, למי שלא יודע, זה יצירה אינסטרומנטלית פשוטה, שהיא בדרך כלל פותחת מופע, פותחת את המגינה של האנסמבל. ברוך הבא. אז נגן אולי ונגן שתי פיוטים במטה המלווה מאוד מפורסמים, אתם בטח מכירים חלקכם, ארון חל, לכבוד שיוכל, אתם מכירים את זה? וגם תרעד ליבי, תרעד ליבי קצת פחות מוכר, גם המסורת הבבלית, אז ארון חל זה חלבי ותרעד ליבי זה המסורת הבבלית, כן, אולי נתחיל מזה. לשים על השקט, כן, שיהיה לנו גם חוויה טובה. כולם לשים על השקט. תודה רבה. דבר ראשון, נראה שכולנו מכוונים גם. בואו נראה את כולם, ראה. כן, נאור. ויש. סול. קודם כל בצורה הפשוטה, מאוד דומה במבנה שלו לאושק ולביית. יש לנו רה, כולם רה. ביגורון. ביגורון, למי שאתה מסתורון, ביגורון זו מנח, ירד לבטון. ענות. בסדר. זה מי, בין עמי לבין ביגורון. תופעה. סול, לה, סי במול, דו, ולה, חזרה, ודו, סי במול, Thank you.
ואת התיבה הראשונה מהשורה השנייה. נחזור על הכל. 2, 3. סול, סול, La si, do, re, si, la, sol, sol, la, sol, fa, fa, mi, fa.
אז נתחיל לעשות גם חוזן התחלה זון, זון, זון להתחיל
הפארים שעולה לסוף. זאת אומרת, לנמוך, סול נמוך, לנמוך, נתחיל מה? את האוקטבה הנמוכה. הלאה. כמו אפשר לעשות שרפה, כלומר טריל. לעשות עולם. Yeah.
הקשבה, קודם כל, מה שבעצם אתם שומעים זה מאוד דומה, בטח לחלקכם קצת לנערן, או לביאת, פה מאוד דומה לחלקת. מה בעצם מבדיל את מכה מנבה, מכה ברחם, אנחנו נדבר קצת על המאפיינים של מכה מנבה לעומת מכה ביד. דבר ראשון, ההתמקדות של מכה מנבה היא בסול, כל כך בסול, שאנחנו חושבים שסול זה כבר הטוניקה, הקרר, למרות שהקרר הוא רה. אבל אנחנו מתייחסים כבר לסול כל כך הרבה, כמו בחוסייני, מי שמכיר, אנחנו מגישים הרבה את הלה, אז במכה מנבה אנחנו מגישים הרבה את הנבה, את הסול, אז זה מאפיין אחד. מאפיין שני, אני עושה פתאום רסט על סול, או סיכרון, מה שעשינו עכשיו, נכון? נכון, זה? המעבר הזה הוא מאוד אופייני גם כן לנבה, מה שבביית אני לא מוכרח לעשות רסט על סול, זה לא הדיפולט שלי בביית. והתנועה השלישית שהיא מאוד אופיינית לנבה, זה מקם, זה תנועה שנקראת נשבור. בעצם, כאילו אני מנגן רסט על רה, כן, בואו נעבור על זה רגע רה כולם, רה. מי בקר, רגיל, כבר חצי דיאז, מה דיאז? בסול, לא, סי, לא, סול, בסול, זה נשאבו. אז התנועה הזאת היא ממש אופיינית לנבה, ופחות הרבה פחות לנושק ולוויה. זו גם משפחה, נבה. נבא, גם כן המשפחה של בעיה לראשה. זהו, בנו בדליקים. עכשיו אני שומע נאורה. כן, זה בסדר. בנו בדליקים. גם, עוד שלא שומעת עד עכשיו, כי זה יותר טורקי היה. מה שעשינו עכשיו. נכון, מי שמכיר שהמושרים בנו מדליקים בערב שבת, אז התנועה הזאת היא ממש... לא, איזה יופי. אז התנועה הזאת היא נקראת השבור, אבל היא לא, אין קשר לשבירות, זה לא אומר שמישהו פה שבור. השמות של המושגים הפרסיים והטורקים הם לאו דווקא קשורים למשהו. זה יכול להיות שם של מקום, שם של בן אדם, זה לאו דווקא באמת משמעותי. אז אמרנו, אחד, מאפיין של נבה, ברוך הבא, סלם עליכם. מאפיין הראשון הוא שאנחנו הופכים את נבה. ברוך הבא למנכ״ל אבי, חברי יפה כפיים, אבי טאו, כאן. חברים, זה לימוד מה שעשיתי עכשיו. כל מי שעומד שם, הוא לא הבין מה עשיתי. מה שעשיתי זה ראיתי שהייתי מאחורה, מטאפורית. אמרתי, אני יושב הכי קרוב למאסטר. אז בואו בבקשה, כל אחד ייקח לו כחול. כן, כמו כל אחד. שם, כמה כחול. אוקיי, אז זה המאפיינים, שלושת המאפיינים הראשונים, שמבדילים את מכה מנבה לעומת מכה ביד, זה באמת מאוד קרוב. האמת היא שיש הרבה יצירות, מוזיקה עותמאנית, יש המון יצירות שקוראים להן מושק נבה, או נבה מושק, כי באמת, הם מכרים מאוד קוראים אחד לשני. אז תזכרו את הדברים האלו, שלושת הפירות האלה, היום אנחנו לא נעמוד על כל הפנות, כן, תתכנו. לא נעמוד על כולם. ברוך הבא. מורי, נבה. הוא אמר, אדם צר לי המקום בירושלים. עכשיו, עוד דבר שגם כדאי לדעת זה שמכה מנבה היה הרבה יותר פופולרי מכמה עשרות שנים. בעיקר בקהילה החלבית, הרבה מאוד מהפיוטים אתם גם מכירים כמה, בוא נראה למשל, למשל... שנברך. מקור, לבית, כאן הרבה קודש, מקור, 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 מקור,
מכיר מי שהיה פעם ומי שלא, כדאי לו להיכנס כל זאת. הפסקה הראשונה, איך היא מסתיימת, אנחנו נענה לך, בסדר? אחד מבושל, אחד מבושל. כולם צריכים לענות, אין מדליקים, אין מדליקים. אחד מבושל, אחד מבושל. זה בוחריי, אין מדליקים. זה מסתיים בסוד, יש הרבה מקומות שמסיימים. אין מדליקים. אין מבושל. זה בעיה. באמת, אם אנחנו רוצים יותר להיות מקורים, נאמנים למקור, אנחנו מסיימים בנבא ולא בדוגה. נבא, כן, בסול, ולא בדוגה, לא ברן. בוא נעשה דוגמה, רק איתה אפילו את המשפט האחרון. אחד מושל, אחד שאינו ממושל, אחד מושל. אחד שאינו ממושל, ואחד שאינו ממושל. לעומת אין מדליקים פה, זה לא מסתיים בבייס, וזה אין מדליקים פה, אין אחד. אז הנה עוד מאפיין, הנה עוד מאפיין שהוא שונה. אם הייתי רוצה לסיים בשמת בבייס, הייתי מסיים בדוגה ברגע. ועוד דבר אחרון ששונה, עוד אחד, עוד אחד כזה. גלעד, אצלנו מסיים אחרת. אבל אחד מבושל ואחד שאינו מבושל. אדוני צריך שיהיה בטעם. ואם כבר אמרת טעם, אז נעבור לנבא טייסט. קראתי לזה נבא טייסט, טעם. כי אנחנו יכולים באמת רק לטעום היום, אי אפשר באמת להקיף דבר כזה עצום. הנה הבאנר, הבאנר רץ עכשיו, אתם רואים אותו? והנה הוא פה, אבי. טוב, אנחנו נגן עכשיו עוד שיר, שימו לב אצלכם. העורך, אתם רואים את זה אצלכם בתווים? אוקיי? לא, לא, סול, לא, סול, סול, פא. לא, לא, סול, לא, סול, סול, פא. Thank you.
רוצה לעבור?